גם אני לא בעצמי, עכשיו תריץ אותי כמו כל המריצות שלי. אני פורץ גבולות, שובר לבבות, שישי של השמחות, רק אם אני נמצא במסיבות 24/7 מדונים מחכים לי, אני אתן את הכתובת שלי כמו פוליטיקה בוחרים בי, אז אל תתעסק איתי, אין טעם לנסות לתקבל את זה. חבר מפיק לקח אותי בתור פרויקט אקשן קאט, אקשן פאק, האלקטרוני אותי דפק, אקשן קאט, אקשן פאק, האלקטרוני ציון דפק, בוא תאמרו לו what the fuck, וכולם רוקדים דם, וכולם רוקדים, אותי מכירים רים, אותי מכירים, וכולם רוקדים דם, וכולם רוקדים, צד אלקטרוני, הם כולם רוקדים, וכולם רוקדים פה, וכולם רוקדים שם, וכולם רוקדים, את הידיים מרימים, וכולם רוקדים, וכולם רוקדים, אותי הם מכירים. שייסר, לא רואה כבר ממטר, אני בחדר כותב לעתים משמע שאתם אומר אדם חוגגים, אולי תגידו לי היכן דיכאונים מסלסלים, תקיעות הדים בינינו, רק מסטולים אותי מבינים, תאמין לנשום מזרחית, ריח של נוד בכאווירית, תיכנס לדיכאון ראשון, ותדבק ציון אחרון, דאון. להתמודד, בלעדיו יותר קל להתמודד, אם הבנת אז תפסיק, צד אלקטרוני אותך יעסיק. וכולם רוקדים, יאללה, תראה לי איך יצא הבן של זין. נו, תעשה, וכולם רוקדים, וכולם רוקדים, אותי מכירים, רים, הם מכירים. איזה טוב טוב.